היי כולם, אני שבי מ-Simply Talk Hebrew, טוב לראות את כולם, כל החברים בישראל. אני מקווה שאתם בסדר, חברים בלבנון, באיראן. אני מקווה שכולם בסדר, שהמשפחות שלכם בסדר. ימים לא קלים. אני התלבטתי, ככה אומרים בעברית, I debated, I was deciding, התלבטתי על מה לדבר בימים האלה, וקראתי כתבה זה article, קראתי כתבה מאוד מעניינת על פוסט-טראומה בישראל, וזה גם קצת אופטימי, כי זה חייל, soldiers, חייל שהוא היה חייל, ויש לו פוסט-טראומה, והוא פתח עמותה, NGO, עמותה בשביל עוד אנשים שיש להם פוסט-טראומה, והוא עושה עבודה מאוד מאוד מעניינת, ומאוד מאוד חשובה, אז אני חשבתי שזה מתאים קצת, ואנחנו נדבר קצת על הכתבה הזאת, וקוראים לו צוריאל פרידמן, הנה הוא, זה צוריאל פרידמן, ואנחנו נספר קצת על הסיפור שלו ומה הוא עשה. אז צוריאל פרידמן הוא היה בצבא לפני הרבה שנים, לפני בערך 10 שנים, והוא נפצע, he got wounded, הוא נפצע בצבא, אבל ביחד עם הפציעה הפיזית הוא גם נפצע מנטלית, והתחילה אצלו תופעה של פוסט-טראומה. והיו לו בלילה הרבה מאוד סיוטים, nightmares, והרבה התקפים, התקפים זה attacks, הרבה התקפים, והוא מאוד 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 היה לו קשה, מאוד. ולילה אחד הוא היה במיטה והוא קם, היה לו התקף, והוא צעק, ואבא שלו בא לראות אם הוא בסדר הכל, והוא היה כל כך בתוך הפוסט-טראומה, בתוך הטראומה שלו, שהוא לא ידע שזה אבא שלו, והוא התחיל לתת מכות to hit, לתת מכות לאבא שלו. ואז בבוקר שהוא קם, הוא אמר, מה זה? מה זה הדבר הזה? אני לא יכול לחיות ככה. אני לא יכול. והוא מספר, אני לא רוצה לדבר על זה, זה יוטיוב, אבל הוא גם באמת כמה פעמים הוא ניסה להפסיק לחיות, ממש ניסה, אבל הוא לא הצליח. אבל אחרי הסיפור הזה, הוא אמר שהוא היה ער כל הלילה, והוא חשב, והוא חשב, והוא חשב, והוא אמר, אוקיי, אם אני רוצה לחיות, אני רוצה לדאוג אף אחד לא יהיה במקום הנמוך in this low place, שאף אחד בעולם לא יהיה במקום הנמוך הזה. אבל הוא אומר, זה לא הסיפור שלי, אני לא רוצה שתדברו עליי, אני רוצה לספר את הסיפור של העמותה. עמותה זה NGO. ב-2022, עוד לפני המלחמה עכשיו, הוא הקים את העמותה והתחיל לעזור לאנשים שיש להם פוסט-טראומה. עכשיו מה שקורה בישראל זה ממש כמו אירוע של פוסט-טראומה, פשוט של כל כך הרבה אנשים, וקשה לדעת אפילו כמה אנשים יש להם, בגלל שיש הרבה מאוד בירוקרטיה, ויש גם סטיגמה, וגם יש אנשים שקשה להם כל כך, והם לא יכולים לדבר על זה, אז אנחנו לא בדיוק יודעים עדיין כמה אנשים יש להם פוסט-טראומה, אבל זה הרבה מאוד אנשים, ויש גם חיילים שבאמת מפסיקים לחיות, זה מאוד לא קל. אז העמותה הזאת באה לעזור ספציפית לחיילים, soldiers, חיילים לשעבר, veterans, והוא הבין שכל טיפולים זה כמו therapy או taking care of, אז הטיפולים הקונבנציונליים הם לא מספיקים, בשבילו זה לא היה מספיק, וגם הכדורים, the pills, גם הכדורים וגם ביחד זה לא היה מספיק. אז הוא חשב שצריך משהו יותר הוליסטי, אוקיי? והוא אמר, אני רוצה לעשות גם גוף וגם נפש ביחד. והוא חשב בשבילי, זה מה שעזר לו, הוא ניסה לחשוב בשבילו, הוא אמר, אם אני עושה הרבה ספורט פיזי, ואם אני עושה ביחד גם עבודה מנטלית, וגם אם יש לי חברים, כל זה ביחד יכול לעזור. עכשיו זה לא קל, בטח כשאתה בתוך הפוסט-טראומה. עכשיו למי שלא יודע, פוסט-טראומה
יש כל מיני סוגים של פוסט-טראומה, אבל ממש פוסט-טראומה, ממש קלינית קשה, זה כשהמוח, the brain, המוח פשוט נתקע, is stuck. המוח נתקע בעבר in the past, המוח נתקע בעבר, והאדם מרגיש כאילו הוא בתוך מה שקרה, והוא לא מצליח לצאת. ויכול להיות טריגרים קטנים, יכול להיות פתאום בום, או מישהו אמר מילה, או סרט, או משהו, או אפילו אין טריגר, ופתאום אתה נכנס לתוך הלופ הזה. וזה, אתה כל הזמן, זה כמו להיות בלופ מגהנום, from hell. אתה כל הזמן ברגעים הכי קשים שלך. אז הוא באמת ראה שבשביל לעזור לזה, מה שעזר בשבילו זה 3 הדברים, ספורט, עבודה מנטלית וחברים. אוקיי, אז הוא התחיל באמת את העמותה, את ה-NGO הזה ב-2022, והוא התחיל לעשות כל מיני מודלים שעזרו בשבילו. ואז התחילה המלחמה פה בישראל. בהתחלה זה היה משהו קטן, ופתאום אחרי ה7 באוקטובר, פתאום היה צונאמי, אוקיי? אחרי השבת השחורה, הטלפון שלו לא הפסיק לצלצל, כל הזמן מתקשרים. אז ב8 באוקטובר כבר הוא התחיל למצוא איזה מקום בתל אביב, והתחיל לקבל הרבה מאוד אנשים שחזרו מכפר עזה ומבארי, וממש מיד בימים הראשונים. והיום העמותה, this NGO, העמותה עוזרת ל3,000 חיילים, אנשים שהיו במילואים, מילואים זה reserves, ואנשים שהם עוזרים לכוחות של הצלה. הצלה זה הכוחות שעוזרים לאנשים שהם פצועים, that are wounded, וגם יש אנשים בזק"א, שזה האנשים שעוזרים לזהות to identify את הגופות, to identify the bodies. אז יש הרבה אנשים עם פוסט-טראומה שם. כל זה לא עולה כסף, כלום. 3,000 אנשים שבאים בשביל כל הדברים ההוליסטיים האלה בלי שום כסף. אז הוא אומר, מה אנחנו עושים בעמותה, אוקיי? הוא אומר, אנחנו מדברים על 3 דברים. על אמונה, faith, על בחירה זה choice, ואחריות, responsibility, אוקיי? מה זה? אמונה, אני להאמין בעצמי, אוקיי? אני מאמין ולהאמין בעולם, אני מאמין שיכול להיות טוב יותר, שזה לא הסוף, אוקיי? לא תמיד יהיה ככה, ויכול להיות יותר טוב, it can be better, בסדר? זה האמונה. הבחירה, the choice, הבחירה, זה בחירה, הוא קורא לזה, זה ביטוי מעניין, להסתכל לחיים, to look at life, אוקיי? בלבן של העיניים. מה זה הלבן של העיניים? The white of the eyes, בסדר? אז בעברית שאנחנו אומרים להסתכל בלבן של העיניים, זה אומרים ממש להסתכל ככה מקרוב, ולא לפחד, להיות אמיץ, brave, זה להסתכל ולא לברוח, not to run away. אז הוא אומר להסתכל לחיים בלבן של העיניים, אוקיי? להסתכל על החיים מקרוב, לא לברוח, not to escape, בסדר? זה הבחירה, that's the choice. ו3, לקחת אחריות, responsibility, על החיים, ולצאת מהמקום של קורבן. קורבן זה גם sacrifice וגם victim, בסדר? אז לצאת מהמקום של קורבן, אוקיי? מה-victim mentality, ולקחת אחריות, אוקיי? אז להאמין שיכול להיות יותר טוב, לבחור להסתכל על החיים ולא לברוח, ולקחת אחריות. אז הוא אומר שמגיעים חיילים, והחיילים, the soldiers, הם מגיעים עם הרבה מאוד פחד, fear, הרבה מאוד פחד. הם לא מבינים מה קורה לגוף שלהם, הם לא מבינים מה לעשות, הגוף שלהם עושה דברים שהם לא יכולים לשלוט עליו, to control. בלילה לפעמים הם מתעוררים והם רואים שהם הרטיבו, הם הרטיבו את המיטה. הוא אומר שישב איתו חייל שפשוט בכה, אוקיי? והוא אמר לו, הוא פשוט לקח את היד שלו ושם על הכתף, והוא אמר לו, אח שלי, גם לי זה קרה,
לפני יומיים, אוקיי? 2 days ago, גם לי זה קרה. אותו דבר. הוא אומר, אם אנחנו בוכים ביחד, הוא לא חושבת שהוא בכה, אני בוכה, אבל הוא אומר, אם אנחנו יכולים לדבר ביחד, ואני יודע מה הם עוברים, אני יודע מה הם צריכים להרגיש, עם מה הם מתמודדים, what they're coping with, עם איזה שדים, שדים זה demons, עם איזה שדים אני יודע, ואז אפשר לדבר, כי יש הרגשה שמישהו איתך, וזה נותן להם את היכולת לראות את התקווה, ולהאמין שאפשר לקום מזה ולהתקדם. אז היום יש 70 אנשים שעובדים בעמותה, והוא כל הזמן מוצא עוד אנשים ועוזר, ועכשיו הם התחילו לפתוח עוד פרויקט שקוראים לזה מעגל איתנה, וזה עוזר לנשים שהבעלים, their husbands, הבעלים שלהם הם במילואים and reserves, בסדר? כי הם מבינים שאם בעל יש לו בעיות ויש לו פוסט טראומה, אז כל הבית יש בעיות, זה לא רק אדם אחד, זה כולם ביחד. אז עכשיו הם עוזרים ממש גם למשפחה, לא רק לאנשים. מה שהם עושים, הם עושים עזרה ראשונה, first aid, עזרה ראשונה נפשית, עזרה ראשונה פיזית, בלי בירוקרטיה, ומיד על ההתחלה יש NLP בשביל לעזור לאימון מנטלי, הם עוזרים, יש להם קבוצות של ספורט טיפולי, והם עוזרים גם בעסקים, והם רוצים להחזיר לאנשים את השליטה, to give back the control, להחזיר לאנשים את השליטה גם על הגוף שלהם וגם על הנפש. והוא חושב על מודלים כמו AA, שיש מישהו שהוא היה אלכוהוליסט ועכשיו הוא עוזר לעוד אנשים, אז גם פה הם עוזרים לאנשים עם אנשים שגם הם פוסט-טראומטיים, אוקיי? אז מיד אנשים מרגישים שיש אנשים שהם יכולים לדבר איתם והם יבינו. ואני חושבת שזה מאוד מעניין, בגלל שהוא אמר שהדבר שהכי היה קשה, זה היה באמת הבדידות, the loneliness, הבדידות. אז בשבילו שיש חברים ושיש אנשים שאפשר לדבר, אז זה אחד מהדברים הכי חשובים. אז הוא אומר, אנחנו לא רק מטפלים, we're not just doing therapy, אנחנו נותנים ממש כלים פרקטיים, כלים זה tools, בסדר? practical tools, כלים פרקטיים, איך לקום בבוקר, איך למצוא סיבה לחיות, איך להתגבר, to overcome, איך להתגבר על הבושה, of the embarrassment, to overcome the shame, להתגבר על הבושה. הם יושבים, מוצאים לאנשים מטרות גול, כל אחד מוצא את המטרה, הם עוזרים אפילו בכסף, והם אפילו עוזרים למשפחה הקרובה. הם ממש עושים משהו הוליסטי ושלם. עכשיו, האדם שכותב את הכתבה, this article, הוא שואל אותו, זה לא התפקיד של המדינה, וזאת שאלה מאוד מעניינת, כי יש בישראל עמותות NGOs פשוט כל כך מדהימות, והרבה פעמים אומרים, אבל מה עם הממשלה? למה הממשלה לא עושה דברים כאלה בשביל אנשים? הוא אומר ככה, זה מה שהוא אומר. הוא אומר, המדינה זה יותר מדי. יש יותר מדי אנשים שצריכים עזרה. המדינה לא יכולה לעשות. הוא אומר, אני לא רוצה לבוא בביקורת with criticism, אבל אני קורא למדינה, בואו, תעזרו לנו. יש לי חיילים שאין להם אוכל במקרר. יש לי חיילים שצריכים להתגרש, to get divorced, בגלל שהמצב שלהם כל כך קשה. הוא אומר, אנחנו מקבלים קצת כסף מהממשלה, אבל זה טיפה
בים. It's a drop in the ocean, זה טיפה בים. ורוב האנשים, רוב הכסף שיש לנו זה פשוט תרומות, donations של אנשים. הוא אומר, זה גם לא עולה כל כך הרבה כסף. אפשר לעזור לחייל ב6,000 שקל ל3 חודשים. זה הכל. וממש להציל חיים, to save life, ממש להציל חיים. הוא אומר ככה, אני מאוד אוהבת את זה. יש מילה מעניינת בעברית. אמרתי שקורבן, קורבן זה sacrifice, וזה גם victim בעברית, בסדר? אז אפשר להגיד להתקרבן. להתקרבן is to make yourself a victim, בסדר? To kind of wallow in the pain of being a victim, בסדר? מילה מאוד טובה. אז הוא אומר, אני לא רוצה להתקרבן, זה בעצם כל המחשבה שלו. אני לא רוצה להתקרבן, אני לא רוצה להיכנס לתוך הטראומה, ואני לא רוצה לבכות כל הזמן על מה שיש ומה שאין. אבל אני רוצה כן לקרוא למדינה, to the state, בואו, תעזרו לנו. הוא אומר שאנחנו עובדים עם אנשים עם פוסט-טראומה, זה לפעמים יש דברים מאוד מאוד קשים, בסדר? זה לא קל, והוא אומר, עכשיו לי יש גם פוסט-טראומה, וכל יום אני פוגש את האנשים ורואה אותם, וביחד אנחנו, זה לא קל. כל יום כשאני נפגש איתם, הפצעים, my wounds, הפצעים שלנו, שלי עוד פעם נפתחים. הוא אומר, אני עדיין, יש לי כאב, ועדיין יש לי חוסר שינה, ואני עדיין מתעלף, I faint. אבל כשאני רואה חייל שהגיע אלינו, אחרי שהוא נפסע להפסיק לחיות, והיום הוא מחייך, זה נותן לי כוח. אני עושה את זה בשביל הילדים שלי, ככה אומר, כדי שהעולם יהיה מקום יותר טוב בשבילם. אז הוא שואל אותו, מה אתם רוצים לעשות בעמותה לשנה 2026, מה התוכניות שלכם? אז הוא אומר, אנחנו רוצים להיות בכל הארץ, אנחנו היינו בתל אביב, אנחנו עכשיו ברמת גן, ואנחנו רוצים להגיע לכל מקום שבו יש חייל שצריך אותנו. הוא אומר, אני רוצה להגיד לכל החיילים משהו מאוד מאוד פשוט. הוא אומר, אתם לא משוגעים, אוקיי? You're not crazy. אתם לא משוגעים. אתם גיבורים, you're heroes. אתם לא משוגעים, אתם גיבורים. הטראומה הזאת תישאר לכל החיים, אבל אפשר לחיות ביחד מזה, אפשר לגדול, אפשר לצמוח, to grow, לצמוח, והכי הכי חשוב, אתם לא לבד. הוא אומר, אבל זה התוכנית שלי בשביל העמותה, אבל בשביל המדינה, כל המדינה, כל מה שאני מקווה זה שהשקט יגיע לפה ושלא יהיו לנו חיילים חדשים שייכנסו עוד פעם למעגל הזה. שיהיה בריאות לכולם, בשורות טובות ושלום בעזרת השם, בקרוב. רק דברים טובים.